שלום חברים, היום אנחנו הולכים לבדוק כמה מפורסמים שווים בגמלים. כן, בואו נתחיל. כמה ביבי נתניהו שווה בגמלים? כן. אני בבעיה, אי אפשר לעשות 74, בין 74, מה עושים? נעשה 70. בוא נראה, קדימה, זה הרגע שלו. שווה 29 גמלים. אוקיי, זה מעט. אני נשבע הנה, מבסוטים. הנה. עוד פעם. אוקיי, כמה גל גדות שווה בגמלים? אני בבעיה. בוא נראה, גל גדות שווה 55 גמל. מסכן ביבי. כמה נועה קירל שווה בגמלים? אוקיי, 1.55 מטר. נמוכה, בלי, no hate. בוא נראה. וואו, גל גדות עקפה אותה באחד נראה לי. כן, באחד, וואו. אוקיי, כמה מסי שווה בגמלים? בוא נראה. 63 גמלים. דאם. וזה הכל היום. אני מקווה מאוד שנהנתם. אל תשכחו להירשם לערוץ ולתת בלייק. נתראה. ביי.